אחד המלאכות של שבת, מכה בפטיש. מה זה מכה בפטיש? אחרי שהכלי עומד מול עיני האומן, רואה קצת יש פה עקום וככה, מכה עליו ונשאיר אותו. זה מכה בפטיש. וזה נעשה דין שהגמרא אומרת, מתקן מנה. כל מי שמתקן כלי, הנה כמו זה, מה הוא עושה? היה קצת עקום, השאיר אותו. חיה בשום הכיף, זה עשו בתורה. כך כל דבר שאדם מתקן אותו. חיה בשום מתקן מנה. לכן כתוב בגמרא, גם בשולחן ערוך, אם נשאר מהחליפה שעשה חיית, נשארו איזה חוטים. לפעמים שעושה סימן, נשאר החוט. ביום שבת, בא לבוש אותו, ראה אותו שהוא... אבל זה מפריע לו, לא יפה. הוא מציא אותו. חייב בשום מכה בפטיש, זה סיבה התורה. אם הוא מקפיד עליו, שלא ילך ככה ברחוב, אז להוציא אותו, חייב שמכה בפטיש. תראה, דבר קטן, חייב. צריך לדעת הנחות. אם לא יודעים הנחה, או שמה עשיתי? זה כשהחוט עם התפירה של הבגד, והוא מוציא אותו. אבל אם נפל נוצה על המעי שלו, רוצה להוציא אותה, היא לא תקועה. נפלה, מוציאו אותה, מדבר. יכול להוציאו אותה. הוא על הכובע שלו. והגידו, הולך, הכר יודע ולא יודע. יוציא את זה. יוציא, אלא מה? אתה צריך להתבייש לפני הבריאות? הוא עומד לפני המראה ורואה דברים שהם מיותרים, תדק אותם. זה לא נוקש שמה מתקן מנה. כי לא זה לא גופו של המעיל, נפל עליו, אז זה כלום. יש כלל, כותבים רבותינו, שצריך להתחשב בכלל הזה. איך זה נקרא שמו מתקן מנה? כל כלי שהאומן לא גמר אותו, בא מישהו וגומר אותו, זה מכה בפטיש. סיום מלאכה. אבל אם האומן קלה כדי למעשה, הוא ככה. הוא גמר תפקידו, ואחר כך הוא מסר את זה לידיעות. אז לא אומן. והוא תקל אותו פעם לפעם. נעשה, לא שתקלקל, אלא נעשה בראש על מנת שכל פעם צריך לתקן אותו, צריך להוסיף, לגרוע. כמו למשל שעון. שעון יוצא מתחת בידי האומן. נוסר אותו לקונה. הקונה הזה צריך למלא אותו. למלא אותו, אותו מה שאתה מתקן מנה, זה לא מתקן. מראש השעון מעוטד לדבר הזה. שהוא גומר מנחתו עשוי ובא שעות, לא פעם צריך למלות אותו. כל שהאידיוט יכול לעשות אותו. לא צריך להחזיר אותו לאומן, אלא האידיוט. כל אדם, זה כשמע האידיוט. כן, עושה את זה, זה מותר. אין בזה מישהו מתקן מנה. לכן, יש בפנים מהירות, זה ספר פנים מהירות, ספר שאדם גדול. הוא כותב, אם אחרי השעון 24 שעות נגמרו ביום שבת והפסיק השעון לעבוד. לדעתו מותר למלא אותו עוד פעם. למה? זה כך ולכתו. עשו את זה כך. זה איך שמושו בכך. זה לא מתקן. כך אומר פנים מהירות.
אבל חורקים עליו. הרבה פוסקים חורקים עליו. יש מביאים ראיה מה שכתוב בסוף משכת ערובין. אם נפסקה, נפסק מיתר מהכינור ותקן אותו, סדר אותו, חייב משום מכה בפטיש. טוב, שמה זה דבר אחר. כשנפסק, זה התקלקל. אי אפשר לנגן בזה. זה עשה, אפילו המיתר נמצא, רק שהוא חלש כבר, אי אפשר לעבוד בו. צריך למתוח אותו יפה, וזה, לא כל אחד יהיה לעשה זה. יש אמנות בזה. לכן, שמה זה אסור. זה לא דומה, נפסק המיתר. זה בראש ידוע, שהכין השעון הזה, שעובד סביב השעות, כל סביב השעות צריך למרות אותו. כי אין קושה על הפנים מהירות. אף אחרי כן, המנהג לאסור, כך כותב בגאון יעביץ. ואני לא יודע טעם מה אסור, אבל מנהג העולם לאסור. נפסק, לא מלאים אותו. כל זה מדובר בשעון שנפסק המהלך שלו. נגמר התוצאות שלו, וצריך למלא אותו עוד פעם. זה מתקן מנה. דרבנן נאמר, אסור דרבנן. אבל אם השעון עדיין פועל, הולך, והוא חושש עוד כמה שעות יפסיק. הוא רוצה שישאר לו השעון, והולך, ילך, מלא אותו לפני שיגמור, כדי שימשיך. גם על זה יש מחלוקת גדולה. אבל רוב הפוסקים האחרונים סוברים שזה מותר. למה? הוא לא מתקן דבר שאיננו. בכל וכה הוא פועל. רק הוא עושה, ממשיך את פעולתו. להמשיך זה אין דבר, זה מותר. דוגמה לזה, יש דין אחד ביורי דעה. פסקו הגאונים. בשר, אחרי שנשחט, מותר למנוח אותו עוד ושאל אותו. אם הבשר הזה שנשחט, נשאיר אותו בחוץ 3 ימים, מעט לעט, 72 שעות. לא מלח אותו ולא אשאיר אותו. רוצה אחר כך להכשיר? אסור לבשל אותו. למה? הדם שבפנים מתייבש ולא יוצא על ידי המניעה. אלא צריך לשרוט אותו. תלוי מותר, אבל לבשל אסור. לפני שנשאר הדם היבש, יוצא בתוך התבשיל ועושר אותו. כך כתבו הגאונים. עכשיו, יש קצב, יש לו בשר כזה, ושחטו אותו לגבי יום רביעי. אחרי 3 ימים, מה הוא עושה כדי שיוכל למכור אותו לבשול? הוא צריך תוך 3 ימים לשטוף אותו במים. לשטוף אותו, אז זה יתרכך מעט. על זה כך, יכול להיות שלוש שעות בשעת שפיכת המים. לא בשעת שחיטה. אחרי עבר 70 שעות, 68 שעות, עוד 72 שעות, שופך עליו מים, מרטיב אותו. וכך מונע עוד 3 ימים. כך עושים. והנה הקצב הזה, היה לו הרבה בשר כזה, שכח להדיח אותו. נזכר ביום שבת. עדיין לא עבר 3 ימים. אם יחכה עד הלילה, יעבור 3 ימים. נמים כל הקצב, כל אחד יגיד לו, זה אסור לבשל, זה רק צני. ורק אני, מה? אני לא רוצה, אוכל צני, רוצה לבשל, לאכול כל הילדים. זה קשה מאוד, בסדר, אני לא מפסד. מותר לו, אומר אדם יהודה, מותר לו לשפוך עליו מים ביום שבת, כדי שמשם יבנה 3 שעות.
כדי שלא יעצר עליו בסופו של שני. כן, למה? זה רק ממשיך את ההתר שלו. הוא לא נעצר. עדיין זה מותר. הוא עושה רק שמשיך את ההתר שלו. אז זה מותר. גם פה השעון עובד, פועל. הוא עושה שימשיך את הפעולה שלו. אז זה לא אסור. כך כתבו כמה אחרונים. הרב משאש עליו השלום, אחמיר בזה. ראה איזה פוסק אשכנזי שיחמיר, הלך ערב. ידוע, אשכנזים מחמירים בדברים כאלה. אנחנו פוסקים שזה מותר. זה דעת הרמב"ן, הרשב"א, הרצב"א, הר"ן. כגדולי פוסקים. שכל שנעשה נגמר ביד האומן. ונמסר בידי אדם האידיוט, שהוא לא אומן. ורוצה למנקו פעם צריך למנות אותו, אין בזה משהו מתקן מנה. הרב, שאמרנו פנים מהירות, מתיר אפילו נפסק. אנחנו מתירים כשהוא פועל, עדיין פועל, אז זה מותר. לפחות, זה סברה מותר. יש קיים היום שעונים כאלה אוטומטית. לא צריך למנות אותם. רק על ידי הנוע של היד, אדם לא, אדם חי, נושא את עצמו, נגנע את ידו, ואף איזה זה הולך. זה אלה כולי עלמה מותר. זה לא מלא אותו בידיים. זה תוך כדי נפנוף היד, זה מתמלא. זה כולי עלמה שזה מותר. לפעמים השעון מפגר או מקדים. לא מדויק. הוא אשר, לפעמים הוא יודע, שעה קודם, שעה מאוחר, מסביר לסדר את המחוג כדי שיהיה מדויק. מה הדין, זה מותר או לא? יש מי שאומר, זה מתקן מנה. הלכה לא כך, מותר לתקן את המחוג. כך פסק, שואל ומשיב. הגו שואל ומשיב. שמותר לתקן את המחוג כדי שידע בדיוק הדיוק של השעה. למה? גם כן זה לא כל כך תיקון. הוא יכול לדעת, אפילו להשאיר אותו ככה, הוא יודע כמה זה מקדים, חצי שעה. כל פעם שיתראה, הוא מוסיף את החצי שעה, והוא יודע את השעה. אז מה עשה? לא תקן כלום. זה אותו דבר. לכן מותר לסדר את המחוג, שיהיה בדיוק עוד השעה מדויקת, מותר. משקפיים שהתעקמו הידות שלה, צריך לסדר את זה. אסור. תקימו, הוא מאשר את זה. גם זה אסור. כמו שאמרתי, בדבקי פטיש, יש לו, רואה את הכלי לא מדויק כל כך, בקי עליו, מאשר אותו. אז גם זה, מאשר את זה, זה אסור. אשר את זה על מוצאי שבת, זה שבת שתקן. יש עדשות מגע ששמים בתוך העיניים. אבל הרופאים אומרים, לא טוב לישון עם זה. זה לא טוב. אז לפני שישן, מוציאו אותם, שנכנסים אותם בתוך חומר נוזלי שישאר רך כל הזמן. מותר לעשות את זה בשבת או לא? יש מי שאוסר. וזה מתקן מנה, לא נכון, זה לא אמת. כיוון שהוא רק משאיר את זה כמו שהוא. הוא לא מוסיף ולא גורע. רק הוא עושה סך הכל, שישארו לחים כמו שהיו. פוסק מרן, בשולחן ערוך, מותר לשים ירק בתוך מים כדי שליח מוש. ירק, חסה או משהו. הוא משאיר אותו בחוץ. יחמוש,
יהיה קשה. זה לשים אותו בתוך מים, שישאר טרי, מותר. כתב מנה שמותר, גם זה את הדבר. משאיר את הכובע שהוא, זה לא מוסיף עליו איזה דבר. אחרי זה מותר. ולראות שבת, יש הרבה דברים חמורים, שאדם לא חושב שיש על זה איזה איסור. צריך לזהר בזה. יש הלכות. אם האדם לא לומד, לא יודע. הוא נחשב חלול שבת. כך כותב הגאון, רבי יונתן אייבשיץ, בספר עלות דבש. ובטוח אני, אפילו תלמידי חכמים, אם לא לומדים הלכות שבת, בטוח אני שהם מחללי שבת. בשוגג, לא יודעים. תכף צריך ללמוד את ההלכות האלה. המקרר, המקרר החשמלי שיש לנו, יש בו קצת בעיות. מה? המקרר בפנים זה קר עד איזה זמן, קצת יורד, לאט לאט החום יורד, הקור יורד. אז מפעיל עוד פעם את המנוע. המנוע, יודע, הגיע לדרגה כזאת, וחוזר מפעיל אותו. אז האדם שלא פותח את המקרר, נשאר המקרר קר. אם פותח אותו, מוציא את כל האוכל שהוא רוצה, נשאר מעט פתוח, החום שהאוויר שבחדר נכנס בתוך המקרר. וזה גורם להפעיל את המקרר. ואם לא היה פותח אותו, היה יכול להישאר קר ככה, שיר אותו עוד חצי שעה, עוד רבע שעה. על זה שפתח אותו, ונכנס חום בפנים, אז ירד הקור שבפנים. מתחיל המנוע לפעול. הוא גרם לפתיחת המנוע, לפעילת המנוע. לכן, יש רבנים שאסרו את הדבר הזה, כמו מנחת יצחק, רב יצחק וייס, רב שהיה חרדית, אסר לפתוח אותו. הוא אומר, רק מתי יותר להוציא אוכל ממנו, בשעה שהוא כבר פועל. אתה שומע כל זמזום שהוא פועל, תפתח באותה שעה ותוציא את האוכל. אפילו שזה אולי ימשיך עוד מעט, אין דבר. אבל כשהוא עדיין שותק, לא פועל, ואתה פותח את זה, מכניס בו את החום, מפעיל את המנוע, זה אסור. כל זה דבריו, מחילה מכבודו. יש בגמרא כתוב כך, לא תעשה כל מלאכה, עשייהו זה אסור, הגרמה שרה. זה גמרא בשבת דף ק"ח. על מה מדובר שם בגמרא? האדם שחס ושלום נפל לו דלקה בבית שלו, והם ישאירו אותה ככה, ישרוף כל הבית. הוא רוצה למנוע משת הדלקה. זה שם זה שם, ישים חביו של חרס. בזמן הגמרא היה מזוי. חביו של חרס, מלא אותם מים. וישים אותם שם, מחיצה. כשתבוא שיש עדיין החבית, כן, מתפוצצו החביות, המים ישפכו, פוצחה האש. זה יתירו בגמרא. למה? עשייה לכבוד, לקחת לכבוד אסור. אבל גרמה, שרי, זה גרמה. כך אומרים בגמרא. אז אומרים, אומרי המאירי, וגם כן ספר המאורות, רבנו מאיר המעילי, אומרים, לא דווקא כיבוי, כל המנחות אותו דבר. הבערה גם כן, גרמה שרי, מותר. כי עכשיו, בדורנו אין חביות של חרס, אבל יש שקים של ניילון, ימלא אותם מים, ויש כאן מעשה מעשר של ניילון.
תבוא שם האש, יפוצצו, ויש שפך, ותשקע האש. גם זה מותר. יש מי שעשר, אומר לא, והחרס לא יבער אותו, אבל זה נבער, זה עושה בעירה בשבת. אבל גם זה גרמה. הוא לא ידע מה שכתב המאירי, שכמו שכיבוי מותר בגרמה, גם הבערה מותרת בגמור. לכן זה הלכה שמותר, יכול להמנות, כמו שהפסקים של ניילון, יעצור את האש. עכשיו נבוא על המקרר. האדם שפותח את המקרר, הוא מכניס בידו איזה דבר, החום נכנס מאליו. זה גרמה. וגם לא מיד נעשה פועל המנוע. אחרי זה נכנס שיעור מסוים, אחר כך פועל. זה גרמה. זה לא עושה את זה בידיים. אני נכנסתי מים חמים בפנים, נכנסתי חום בפנים, נכנס החום של הבית. זה כלום. לכן זה לא קשור רק גרמה. גרמה שרי. לכן מותר. אפילו המנוע לא עובד הפנוע. אולי בוא תשותק את השעה. דומה הוא פתח את זה בשביל עושים מאכלים, מותר. אם יכול לחכות עד שיפעול המפונו, היית אותו. אבל לפעמים תינוק קם מהשינה שלו, תהיה להכיל אותו. והאוכל שלו בתוך המקרר, ניסה משהו, הוא רוצה להוציא את זה, לתת לילד שיכול. הוא יהיה, תחכה עד שהמנוע יפעול. הרי תסבר לה, למה? למה להפעיל? צעיר ילד. מותר לפתוח. וכל זה, על פי הכלל. עשיהו די אסור, הגרמה שרי. גם בבישול אותו דבר. מה לבישול? אדם שיש לו מרק, רוצה לחמם. מרק פסק אסור לחמם. תשים אותו על האש או על פלטלה של שבת. אסור. למה אסור? יש בישול אחר בישול בלח. אם זה הדבר יבש, חתכת בשר, חתכת דג, זה מותר. אין בישול אחר בישול. אבל אם זה לח, מרק, זה לח. כל מה שאתה עוד פעם חוזר לבטוח, עוד נמרתיח אותו, מקבל טעם אחר. עוד בשל, בשל יותר. יש בישול אחר בישול בלח. זה פסק מרן. והנה זה, יש לו עכשיו, הוא יודע, מחר בבוקר, יש לו מרק, שם אותו בתוך המקרר, שמשל אותו מערב שבת, ושם אותו במקרר, בשביל לאכול אותו שעבודה שלישית. בבוקר הוא יודע שזה קר, וציא אותו בצד שלישית, קר מאוד. אי אפשר לאכול אותו, אי אפשר לשתות אותו, זה מרק. ורוצה שיתחמם. מה יעשה? יש לו עצה כך. יש עושי שבת. יתחבר אותו עם הפלטה של שבת. הפלטה של שבת היא כבויה. לא פועלת. אבל הוא מעשה, בדיק אותו בשעה 10, שעון. מכוון אותו שעה 10, והשעון מפעיל את זה. אז קודם הוא לוקח את הגדרה, הסיר של המרק, שם אותו על הפלטה. היא כבויה, היא לא שווה כלום. קיים בזה כלום. אחרי שעה, השעה של השעון מפעיל את הפלטה הזאת, עד הערב זה מתחמם. מותר. למה? זה גרמה. שעה ששמתי, לא שמתי על אש. היה פלטה כבויה, שמתי אותה, אחרי חצי שעה, שעה, נדלק על ידי שעון השבת. כן, מה אני עשיתי? כל שלא נעשה תקף מיד, בתוך ידיו, זה גרמה. גרמה מותר.
אפילו שאסור לו לשן בשביל החבישול, זה כשעושה בידיים, אבל זה גרמה, גרמה מותר. יש, אלא יש מחלוקת. הרמה פוסק, יש דעת רבי יואל, שלא תירו חכמים גרמה, אלא במקום הפסד גדול, כמו דלקה. זה יש הפסד גדול, הפסד כל ממונו. לכן תירו חכמים. אבל במקום שאין הפסד, אסור גם גרמה. זה אמר רבי יואל, הביאו אותו מרדכי. הראש חלק עליו, הוא אומר שזה מותר. התורה זה אומר, לא מצאתי חבד לרבי יונה. כל הפוסקים שזה מותר. כן, מרן לא כתב דבר רבי יואל, תעלם ממנו. מרן סובר, לא חשוב. במקום מפסד, לא במקום מפסד, לעולם גרמה שרה. אבל הרמה מחמיר. גם האשכנזים, הרבה מהם מחמירים כמו הרמה, הולכים אחריו. ולכן אומרים, גם זה שזה גרמה, שיהיה ברק חם, וזה הפסד, הפסד ממון, אין הפסד ממון. לכן אסור, הם עושים את זה. אבל לנו, אנחנו כמו מרן, מרן מתיר. גרמה מותר אפילו שלא במקום הפסד. כך כותב הגאון זרע האמת. ועוד אחרונים. תורי זהב אומר, לא מצאתי חבר לסברה הזאת. אין לה יסוד. כן? אחד למעשה, כמו שאמרנו, עשייה הוא די אסור, הגרמה שרה. הרי מצאנו שהמאירי כותב בפירוש, כשם שהכבוי מותר והגרמה, הבערה גם כמותרת. לא חלקו בין כבוי וכל הבערה. אותו דבר בכל דבר. גם פה, תאמר שיש בידי בישול, אבל זה הגרמה, הוא לא עשה את זה בידיים. שם את זה בשעה שהפלטה כבויה, לא פועלת כלום. מה, עשו לעצמי מעניין איזה דבר? מה? זה לא מרדו ושל, אלא אחר כך השעון מפעיל, מפעיל את הפלטה הזאת, מחמם את האוכל, זה מותר. כלומר, זה דברי תורה. וקראנו היום, ואיש קודשיו לא יהיה, אשר ייתן לכהן לא יהיה. מה פירוש הדברים? תוספות, מסכת תענית, דף ט', מביאים בספרי, בבריתא בספרי. כתוב שמה מעשה, כתוב עשר ושיש תעשר, מי שנותן מעשרות בממונו, תעשר, נהיה עשיר. לא רק תבואה, עשה תעשר את כל תבואות עליך, כל, מבל לרבות, רבות פרקי מתיה, צעורה, אדם שהוא מסתחר, מרוויח כמה רווח, הוא יודע כמה פחות או יותר, מרוויח בחודש, לוקח עשירית, נותן את זה לעניים, מחלק את זה לצדקה, נותן את זה למוסדות של תורה, לישיבות. זה נושא מעשר. מי שמעשר, אשריו. יש הפדותיהם בעולם הזה. עשר, תעשר. אם אתה מעשר, אז תעשיר, תהיה עשיר. דרשה גמרא שמה. על זה הביאו תוספות, מעשה, מעשה באדם אחד. היה אדם ירא שמיים, כל שנה הייתה מוצאת, יש לו חלקת אדמה גדולה, הייתה מוצאת 100 טון, 100 טון. כל טון, כמה זה? 1,000 קילו, כ100 טון, ככה גדול. והיה מוציא עשרות. בזמנם היה תרומה. תרומה זה 2%. ב100 טון זה לקחת 2 טון. נותנים זה לכהן,
והכהן אוכל את זה. למה? היו טהורים. היה להם אפר פרה אדומה. בשנתמה באמת, נושאים על הפרה אדומה ונהיה טהור. עכשיו אין לנו. אין לנו פרה אדומה. היום כולם טמאי מתים. אפילו אדם לא עבד לחברה קדישה, אבל נגע בו, זה חברה קדישה, נהיה טמא. נפש נוגעת, טמאה עד הערב. צריך פרה אדומה, שיזיעו עליו. איפה יש לנו פרה אדומה? אין לנו. בזמן האמוראים כן היה פרה אדומה. לכן רבנו הרי"ה אומר, בזמנם היו יכולים להשתמש בשמות הקודש. למשל, סכנה וזה, אז להשתמש בשמות הקודש, להתיר. אבל עכשיו בזמננו לא יכולים, טמאים. אסור להשתמש. להשתמש בנגח עליו. כן, כמו שאמרתי, התרומה, עכשיו מה עושים? חבל שילך לאיבוד. הגמרא אומרת, חטא אחת, פותרת כל הקרי. לוקחים טיפה אחת, זה יהיה תרומה גדולה על הכל. ואחר כך יזרוק אותה. בתוך הים, או ישרוף אותה. זה יהיה תרומה גדולה. אבל יש מעשר. מעשר ראשון, מעשר שני. או ביום שני שלישית ושישית שמותר, מעשר ראשון, מעשר עני. כי זה הרבה. מעשר ראשון ללוי. מעשר עני לעניים. זה הדין. והנה האיש הזה היה עיר שמיים. היה נותן. שני אחוזים היה נותן לכהנים תרומה. אחר כך מעשר מ-98 נותן עשירית, נותן מעשר ללוי, ואחרי זה עוד מעשר לעני, זה 20%. אז אם זה דבר מועט, לא נורא. זה המון טון, טונים. זאת אומרת, שני טון, 10 טון, 10 טון. אבל, היה ירא שמיים. לא עושה חשבונות. כל שנה ככה עושה. היה לו בן יחיד. לפני מותו, קרא אותו. בני, אני מניח לך שדה פוריה. מוציאה 100 טון כל שנה. כן, תזהר, אבל יש תרומות ומעשרות, והשם ייתן לך ברכה. כן, אבא, כן. טוב, נפטר. שנה ראשונה, עשה כמו שאמר לו אבא שלו. נתן שני טון לכהן, 10 טון ללוי, 10 טון לעני. כל כך הרבה אני אתן, כל כך הרבה. אמר, שנה הבאה לא אעשה כך. שנה הבאה, אני לא אתן מעשרות. שמילא, שני אחוז, טוב, אני אתן את זה לכהן. אבל מעשר ללוי, מעשר לעני, אני לא רוצה. שנה הבאה, בשמיים שמעו מה שהוא אומר. אנו טעו זה לנו ישמע. שנה הבאה, במקום להוציא 100 קור, יצא 10 קור. 10 קור. הייתה ככה, היה בצער גדול, מה קרה? השתלחה כללה בשדה שלו, במקום 110. והיה מולג בצער. אז המשפחה שלו שמעו מה שקרה לו, ידעו מה שהוא עשה. לבשו לבנים, תעטפו כמו יום חג. לבשו חג, ואנחנו באנו לו, מזל טוב.
מה מזל טוב? אתם מסערים, צעקים עליי? אתה תשמע, כל שנה אבא שלך המנוח היה ישראל. ואנחנו נותן לכהן את חלקו. זה הקדוש ברוך הוא. חלקו, מעשה ראשון, מעשה אני. אתה עכשיו, להשאיר את הכהן, מקבל את המעשה, אתה מקבל מעשה לו. והקדוש ברוך הוא משאיר את השדה בשבילו. אז לך, עלית בדרגה, נהיית כהן, נגיד לך מזל טוב. זה אומר הפסוק. איש את קודשיו לא יהיו. משאיר את זה בשבילו. לא נותן מעשר. אז אשר ניתן לכהן, לא יהיה. מה הוא נותן לכהן? את המעשרות? אז הוא ייקח רק מעשר. זה האדם שהוא קמצן. כן. יש לה בו מהירה, כדי למה. אדם שהוא נותן בעין יפה, אז הכל יהיה מבורך. הכל יש ברכה. שורה ברכה מעשי האדם. יש גמרא בתמורה. עשיר ורש נפגשו, עושה כולם השם. אומרת הגמרא, פירוש הפסוק, אומרת הגמרא, אין נפגש העשיר עם העני. העני בא, מושיט ידו, תרחם עליי, תן לי צדקה. אם הוא נותן לו, יפה מאוד. לא נותן לו. אומר לו, ירחם השם. ירחם השם. והקדוש ברוך הוא, אני עשיתי אותו עני, עשיתי אותך עשיר. אתה לא נותן לו? מי שעשה את העשיר, עושה אותו עני. מי שעשה עני, עושה אותו עשיר. זה הגמרא אומרת. רבנו דוד, נכדו של הרמב״ם, יש לו ספר מדרש דוד. הוא אומר, אני ראיתי את זה במו עיניי. איך? מה שהיה כך? סוחר אחד היה נשוי לאישה אשת חיל. חכמה מאוד. ודעת לבשל על הכיפק. כל יום בשלת לו תנגולת. וכל יום טעם אחר. פעם שם קורקום. פעם שם פלפל. פעם שם כל יום יש... תבלינים יש לה, מביאה לו, והוא מלקק את האצבעות שלו. כל כך זה טעים, כל כך זה טעים. אתה חכמה בבישול. אתה מביאה לו, ואוכל. יום אחד, בא לאכול, עשתה נטולת ידיים, בא לשם לאכול. פתאום, מישהו דופק בדלת. מי זה דופק? תגידי, ראיתי, קראתי אשתו. יצא החוצה, פותחה את הדלת, איש עני, מבקש, תרחמו עליי, יומיים לא אכלתי כלום. זה כעס, לך, לא תפרע לנו, לך מכאן. התחיל להתחנן, תעשו לי טובה, כמה ימים לא אכלתי. זה גרד בכעס, מהשולחן, נתן לו שתי סירות, לך. גרש אותו, יצא מסכן, ענב דרגות המעות. השתבח שמו הקדוש ברוך הוא. דם על המעלה במבח, עין רואה, ואוזן שומעת, כל מעשיך בספר נכתבים. בשמיים, מאותו היום, נהפך המזל שלו. היה לו חמיש המסחר. שוקק חיים, זה קונה הולך, קונה חוזר, קונה הולך, היה מרוויח הרבה. באותו היום, למחרת, אין בשעה שבע, אין קונה. כל היום יושב, מגרש זיבובים. יש לו, מיד שלו, זה מברשת, מגרש זיבובים. והנה, אנשים לא באים. טוב, למחורת, יותר גרוע, מה היה? בטעות, שם חבילה של מסחר, שם אותה במדרכה. בא שוטר, עשה לו רפורט.
מה, זה במקום, פשוט רבים. מה אתה שם סחורה שלך? הפסיד. הביאו אותו לשופט, שלב 1,000 לירות, קנס. לא רק לא הרביעייה, פסיק. ככה נהיה מזה שלו שחור כפחם. לאט לאט הלך וירד, הלך וירד. הוא משלם שכר דירה על החנות. זה לא שלו. כן, במקום שהרביעייה, רק משלם שכר דירה. בסוף, עזב את החנות. בשביל לאכול, אין לו מה לאכול, מכר את הרהיטים של הבית שלו. היה לו שולחן, מכר אותו. היה לו כיסאות יפות, מכר אותה. כן, הלך וירד, הלך וירד. עד שלא נשאר לו מה לאכול. קראת אשתו, אמרה, תראי, אני יודעת שאני מצבי לא טוב. אני אין לי משאב עצמי לאכול. למה תסבי לי גם את עמי? אין לי מה לתת לך לאכול. בואי נלך לבית דין, אגרש אותך בגט, תחזקי לבית אביך. אביך אדם נכבד, ייתן לך לאכול. הסכימה, ידעה את המצב שלו. ולכו לבית הדין, נתן לה גט, וגרש אותה. חזרה לבית אביה. אביה אדם נכבד, אדם עשוב, קיבל אותך בזרועות פתוחות. בכבוד, ברחמה. יודע גם כי בפרט, כשיש לה יד זהב, יודעת לבשל יפה. בסדר. הבית פתוח לפנייך. קיבל אותה בכבוד גדול. והייתה מבשלת לו לאביה. איזה אוכל. כל יום איזה אוכל. על הכיפק. נהנה. עבר ככה שנה בערך. שנה עברה, פתאום בא שטחן. בא שטחן. אדוני, כי סוחר אחד ירד שמיים, אדם טוב. בשביל הבת שלך, יש לה שם טוב, אז בבקשה, אם אפשר לחתן אותם. תביאו אותו, רואה אותו, מי הוא? זה בא, הסוחר הזה, בלילה, הזמינו אותו, כוס קפה. תביאו לו כוס קפה. היא הלכה והיה לו כוס קפה. הוא ראה אותה, היא ראתה אותו. רצו חם אחד בעיני השני. למחרת, שואל את ביתו. מצא חם בעיניי? כן. אדם טוב. אם אתה תסכים עליו, אני מסכימה עליו. אתה אישה טובה. אמר לו, יש לך שטחן. נו, תגמור, יאללה, חרקה. יאללה, חסי להו. נו, מצא חם בעיניך? כן. תבוא, עשו בורט. באו, בא עשו בלילה. עשו כך וכך. גמרו לך, מתי החופה? עוד 3 חודשים. טוב, עוד 3 חודשים. עוד 3 חודשים, עשו את החופה ברוב פאה, ברוב הדר. איזה שמחה. טוב. ביתה, כמו שעשתה לראשון, עשתה לשני. כל הוא מביאה לו, אתם יודעים, בבנים, שתיים פיתה. לא אוכלים חלות. שם פיתה ככה, שטוחה. שם עליה את התרנגולת, והוא אוכל עם התרנגולת, איזה טעם, נעלה לשבח. יום אחד, הוא יושב, רוצה לאכול, ושהוא דופק בדלת. קרא את אשתו, תראי מי. ראה אותה אחת, אני. מתחנן. פתח כדאב, תרחמו עליי, יומיים לא טעמתי שום דבר. חזרה אמרה לו, אני זמן. לקח את הפיתה, עטף את התנגולת בתוך הפיתה, ברור כורך, כמו ליל פסח, תתני לו את זה לעני. כסער נתן לו. זה נפקחו עיניו, התחיל לברך אותם. היא חזרה, אני איזה קודם מאות. אבל למה את מוכה? על מה את מוכה? מה אגיד לך? זה בעלי הראשון שהייתי נשואה לו.
היה סוחר גדול. עכשיו הוא בא לבקש נדבה ששני יומיים לא אכל. שסערתי עליו, בשביל זה בכיתי. למה? למה היה לו? איך, מה קרה? מעשה שהיה כך היה. אני זוכרת. אני אחד, והוא גרש אותו, נתן לו סטירות, הוא גרש אותו. אבל תשבי, אני נשמע לך. העני שסתר לו, זה אני. אני הייתי עני. הייתי עני, ובעלך סתר לי סטירות, ואני בכיתי. ביקשתי מהקדוש ברוך הוא ינחה אותי דעת. הלכתי למחרת, למה לבקש כמו עני? הלכתי, קניתי קופת הרוכנין, שככה, בטוחה, משטח, ושמתי עליו כל מיני דברים. משקפי שמש, עת נובע, דברים כאלה. לפי הכסף שלו, אין לנו את הכסף. עמד בשוק, רבותיי, כל אחד בדולר, כל דבר בדולר, כל דבר בדולר. התקבצו עליו, שיחיינו וחיימנו. כל אחד אמרו, הנה, תביא, תביא, תביא. תוך חצי שעה, חסל כמה שיש לו. הלך מלא אותה פעם שנייה. כן, גם כעמד. כל דבר בדולר, באים עליו. מעירו הצלחה מהשמיים. שבע פעמים בחר את המסחר, בחר את קופת הרוכנין. בלילה, בא, על הכיפק, מלי ג'בק. עכשיו, כסף שלו מלא כסף. מחר, יותר. כל יום כך, התחיל לסחור. אחר כך, אחרי שבוע ימי אמר, זה לא טוב שאני עושה כך. יבוא איזה שוטר, יגיד לי, מה אתה, איפה הרישיון שלך? איפה יש רישיון? רק יעשו לי בעיות, יעשה לי דוח, דוח אומר לא יוכלו קום. מה אני, לא יוכל, ספור לדבר כזה, לא כדאי. הלך פתח חנות קטנה, כפי הכסף שיש לו. והלך הוציא רישיון, היה לו אנשים טובים שמכרים אותו, והוציאו לו רישיון. והתחיל למכור. איזה ברכה, איזה הסמכה. כשמיים, כל מי שעובר, כאילו זה שהיינו וחיימנו. דבר חדש. כמחיר שווה. וכשהלך ועלה, מחיל אל חיל, עד שנעשה סוחר גדול. ואז, זמן לו הקדוש ברוך הוא את השעה הזאת. מי שעשה את העשיר הוא עשה אותו עני. מי שהיה עני עשה אותו עשיר. בידו של הקדוש ברוך הוא. אשרי אדם שלא מגיע למצב כזה. נותן בעין יפה. וצדיק חוני ונותן. יש לו פירותיה בעולם הזה. וכן לקיים את העולם הבא. למה אדם ישאיר כסף? למי? עושר שמור לבעליו לרעתו. אם זה שמור לבעליו, לא נותן לעניים, אז זה לרעתו. זה לא טוב לו. הנה האיש הזה, מרוויה. הוא סתר כל העני, גרש אותו. אחר כך יהיה מגרש עיבובים. מה, מרוויה? שום דבר. אדם ידע, אשרי משכיל ילדל. ביום רעיים מלטהו השם. אפילו רשיון גזור עליו בשמיים. איזה גזרה? שמיים רעים בעוניו. איש הזה נתן צדקה לעניים. לא מגיע לו. נותנים לו שיהיה לו לתת עוד צדקה. כמו שהגמרא אומרת על הפסוק. רודף צדקה וחסד, ימצא חיים צדקה וכבוד. מה? רודף צדקה יהיה... אז ימצא את זה, ימצא צדקה, ימצא אנשים הגונים שיעשה מהם צדקה. ימצא כסף הרבה שייתן גם צדקה. יהיה אדם שהוא עושה. צדיק חולה ונותן. במדרש רות, שם מסופר, כשבאה רות, אביה
ויה יפה שעורים, יפה, יפה, זה 28 קילו, זה לא מעט. ותחבות אשר לקטע, והיא כיפה שעורים, כמה זה יפה? זה 28 קילו. עשה השבון. איך נעתה גבורה הזאת? עשה 28 קילו, וביא את זה לנעמי. אני, כשהייתי צעיר, לצערי, הייתי עוזר לאבא שלי, היה לה חנות מכולת. היה לה קופסה של סוכר גדול, סוכר חתיכות, ככה זה לקונה פלוני. רק 10 קילו, לא 28. כדי שם זה על הכתף שלי, מוליך אותה. למחר כל היום כואב לי אגב. וזאת השעה הזאת, רות, השעה. נשאת 28 קילו. גבורה איתה. אתה מביאה. שאלה אותה נעמי, איפה היית? אמרה, שם האיש אשר עשיתי עמו היום, בועז. אשר עשיתי עמו, מה זה עשיתי עמו? אמר שהיה לו מדרש. הוא עשה עמה, הוא נתן לה. מה אומרת, עשיתי עמו? יותר מה שעושה העשיר לעני, העני עושה לעשיר. יותר מזה, יותר מזה. העשיר בשמיים פותחים לו שערי רחמים, נותנים לו כפר, מה אדם פירוטה לעני, נותנים לו פירוטה, זורע צדקות, תצמיח ישועות. אתה זוכר שכביכול זורע לו את הצדקות. אדם זורע שבולת, מוצא 10 קילו. כך, זורע צדקות שתבח שמו. בשביל לתת לו כהנה וכהנה. אז שמה מספר, המדרש שמה. מעשה בחסיד אחד. היה לו משפחה גדולה, 10 ילדים, ויעני מרוד. כל היום בישיבה, אין לו מה לאכול. הולך בלי אוכל. הוא הולך למשיבה ולומד בכל היום. היה צדיק תמים, צדיק חסיד. הבנים, מלא סער, לא היה להם מה לאכול. הולכים להשפעה, מחפשים חד-חד פרוסת לחם ואוכלים. זה מה שהיה להם. והיו בסער גדול. הוא קבל עליו את הסער. התפלל רק לקדוש ברוך הוא, תרחם עליי, בבוא של העולם. תמדי לצרותיי. ולא הגיע זמן, הגיע זמן. בא אליהו אל הנביא אליו, בדמות ערבי, נגלה כמו ערבי, עם כפייה, עם עגל, כמו ערפאת. פס, לא? אומר לו, אדוני, יש לך 6 שנים, אתה עתיד להיות עשיר גדול. תבחר לך, אתה רוצה את 6 שנים עכשיו? או בסוף ימיה. אמר, אדוני, אתה קוסם, תעזוב אותי, אין לי בשבילך שום דבר. תעזוב אותי. תעזוב אותו. כשיצא בבית המדרש, שוב פגש אותו. תשמע, אני לא קוסם. בא להגיד לך בשליחות של הקדוש ברוך הוא. תגיד, אתה רוצה עכשיו או אחר כך? אמר, אני לא יודע כלום. בוא לבית שלי, נשאר את העץ עם הגברת שלי. והיא תגיד לנו. אבל האדון הזה אומר, מגיע לנו 6 שנים עושר. מה את אומרת? הוא אומר, תגיד לו, עכשיו. מה, אחרי שלא ישאלה לשיניים, יהיה לנו יכול? מה צריך עם זה? תגיד לנו את זה עכשיו. טוב, אתה שומע? היא עושה את זה עכשיו. טוב, עכשיו. לא יעבור יום, אתה תהיה עשיר גדול, אליך ממון, שספיק לך לאכול 6 שנים. הילדים שלו היו משחקים באשפה, מסכנים, צריכים לאכול. והנה, כשהורידו מהאשפה, ראו דבר נוסץ. מה היה? פח מלא זהב. קראו את אבא שלהם, תראה אבא. אוי, לקח את זה, זה.
זה הנבואה שאמר לי זה. לקח זה הביתה, אמר לה, תראי, הנה הברכה של הקדוש ברוך הוא. אמרה, טוב, אנחנו נהיה כפוי הטובה. אם הקדוש ברוך הוא רחם עלינו, נרחם על העניים. אני פותחת חנות מסחרת, ולעניים אני אתן בחינם. ככה היה. פתחה חנות, הושיבה אחד מהילדים שלה על ידה, תרשום, עניים של שמה, שמעו שיש זאת נותרת בחינם, מי לא יבוא? וכולם באו, רוצה ככה, רוצה ככה, תפדל, כך. אין לי לשלם, אתה פטור, לך. תרשום, שזה, שזה כך וכך כבה, בלי תשלום, טוב. אני שני, כל הזמן, בידה פתוחה, נותנת. והייתה ברכה בכסף הזה. לא קטענו ולא נצלחו. אין לה כסף. עברו 6 שנים. בא אליהו הנביא. אמר לו, אדוני, 6 שנים נגמרו. אתה תחזיר לי את הממור שאני אחזיר אותו. אמר לו, אדוני, אני לקחתי ממך על ידי אשתי. גם כן, אתן לך על ידי אשתי. תבוא. הוא לא היה על זה. המון טוב, אתה יודע. ומה לעשות את זה? מה לעשות לאשתו? הנה, בא לקחת את זה. שמע, אדוני, תקחה את הפקס, תראה את הפקס, תגיד לקדוש ברוך הוא שלח אותך. אם יש לו אנשים משותפים מאיתנו, זה בבקשה שיקח. אבל תראה כמה עשינו. צעק אליהו הנביא. העושר אמור לכם עד סוף החיים. זה אדם שהוא נותן. אדם שהוא נותן, השם ברחם עליו. ואתה לך רחמים ורחמך וירביך. אתה מרחם על הבריות, אני מרחם עליך. נותן לך. השתבח שמו הכסף. לי הכסף ולי הזהב, אומר הקדוש ברוך הוא. אני שנותן. לא מישהו אחר נותן לך. אשרי אדם שיש לו עין יפה, עין טובה. פירותיהם בעולם הזה, והכרם קיימת העולם הבא.